שלום הרב, שאלה קצרה, ידוע ככה ראיתי בזוהר שיצחק היה לו נשמה נקבית, חלק הזה, נכון או לא? גבורה, גבורה זה נקבה. אני שואל שאלה, האם אנשים, בחור או בחורה, שיש להם כביכול, הרב יודע, נטיות הפוכות כביכול, האם זה מחלה או שזה משהו שהוא מולד? יש שני סוגים. יש כאלה שמדובר שעברו חוויה מסוימת במהלך החיים. למשל, יש כאלה שהתעללו בהם בילדותם, וזה גורם להם לרצות קשר דווקא עם אותו סוג של מי שהתעלל בו. למשל, אם איזה קרוב משפחה או איזה שכן או מישהו התעסק איתו, אז הוא עלול לפתח, כי תחילת החוויה שלו הייתה מהכיוון הזה, ואז עלול להיכנס לנטיות הפוכות. אז זה כבר לא מולד, זה תהליך שאדם עבר. או כמו שיש כאלה שמרוב שעושים שטויות בגיל צעיר, כבר כל העולם של הבנות מגעיל אותם, אותו דבר בנות, כבר מרוב שעשו שטויות, מרגישות שכל הבנים מגעילים אותם. ואז בשביל להרגיש בכל זאת משהו, הנטייה מתחילה להיות הפוכה. אז פה לא מדובר במולד, אלא בסוג של בחירה מקולקלת, שהכניסה את האדם למסלול הבריא. אבל זה נכון שיש כאלה שנולדים עם נטייה כזו, אבל הטעות הגדולה שיש היום אצל הפסיכולוגים, שאם הם רואים סוג של נטייה, לא רק שהם לא מנסים להסביר לאדם את הבעייתיות ואת הכיוון ואת הדרך הנכונה, כלומר, בעייתיות אני מתכוון מאיפה זה נובע, ועד כמה זה יכול להיות חיובי, אם לוקחים את זה בצורה נכונה, ועד רבה מעודדים אותם להרוס לעצמם את החיים, להישאר לבד ולא להתחתן ולא להביא ילדים, או להביא ילדים, דברים מוזרים שיש היום, שילד צריך לגדול עם שתי אבות או שתי אמהות בבית. זה דברים מוזרים. ילד שיגדל בריא בנפשו צריך לראות דמות אבהית, דמות אמהית, לא שני דמויות של אבא או שתי דמויות של אמא. דברים משונים שיש היום. מה ההסבר באמת? אני אומר בקצרה, צריך להקדיש לזה הרצאה שלמה, אבל נאמר בקצרה מה ההסבר של העניין, ואני חושב שחשוב באמת להסביר את העניין הזה, כי אפשר להציל בזה הרבה. נספר מקרה, לפני חודש וחצי בערך, צלצלו לעוזר, אמא בכתה לו, יש לה ילד בן 17, שהוא כבר שילם והתחיל לקבל תרופות של הורמונים כדי להשתנות, הוא רוצה לעבור ניתוח ולהפוך להיות אישה. בן 17. וכבר למד את הכל, והושיבה אותו עם פסיכולוגים, פסיכיאטרים, וזה מוחלט אצלו, ושום דבר הוא לא מוכן לשמוע. אז היא שאלה אם אפשר שאדבר איתו. הוא אדם לא דתי, אבל הוא פתוח לשמוע. אז הגיעו שניהם, הסברתי לו את מה שתכף נסביר, אחר כך זה שהביא אותה אמר שהוא לא מבין איך הראש לא התהפך מקצה לקצה. הוא הפסיק מיד את הכל ורוצה לחזור להיות גבר כמו שהוא באמת. הכל השתנה, מה שפסיכולוגים, מה שאמרתי לו זה מה שכתוב בזוהר. אבל התורה שלנו היא תורת אמת, אז היא יותר חזקה מכל הפסיכולוגים וכל העניינים האלה. הוא שמע את ההסבר, אז זה הניח את דעתו, ואז הסכים לחזור להיות... הזוהר הקדוש אומר כך, הזוהר נותן את היסוד, ועל פי זה נבין את העניין. ואני מציע שבזה נסיים, בסדר, כי הגיע הזמן, אז רק נסביר את העניין הזה. הזוהר בפרשת לך לך אומר, שאומנם בעולם הזה... יש בנים ויש בנות, אבל האדם האמיתי הוא הנשמה. והגוף הוא כמו לבוש, כמו בגד על הנשמה עצמה. האם יש נשמה זכר ונשמה נקבה? אומר הזוהר, כל נשמה אחת מורכבת משני חצאים, חצי זכרי וחצי נקבי. כשהיא צריכה לרדת לעולם היא מתפצלת. החצי הזכרי נכנס בבן, החצי הנקבי בבת, עוברים שמתפתחים. מדגיש הזוהר שזה לא חייב להיות באותה שעה, יכול להיות בהפרש של כמה שנים, שזה נולד ואחר כך זה, אבל שניהם שייכים לנשמה אחת מקורית. שם הזוהר דן, האם אמורים לחזור ולהתחתן שוב, או שאפשר עם מישהו אחר, אבל זה לא הנושא שלנו עכשיו, יש באתר הידברות הרצאה שנקראת זיווג, גורל או בחירה. שם בהרצאה הרחבנו בעניין הזה, האם האדם מתחתן בהכרח עם שורש נשמתו, או שבמהלך החיים זה יכול להשתנות, שם הזוהר מטפל בשאלה הגדולה הזו. על פי הזוהר הזה, השאיפה לזוגיות, שאיפה טבעית, למה גבר רוצה אישה? מרגיש סוג של תשוקה להתקרב, למה אישה מרגישה תשוקה לגבר, מאיפה זה בא? הנצרות חושבת שזה דבר לא טוב, רואים את זה סוג של התבהמות, לכן בנצרות הקתולית, אתה צריך להתגבר על היצר הזה, ולא לחיות עם אישה כל החיים, מי שרוצה להתקדש. היהדות אומרת שקר גמור.
בגלל שראו שיש בזה תאווה גדולה, אז השכל האנושי תרגם את זה לתאווה שלילית, וזה לא נכון. התאווה היא חיובית. השאיפה של איש לאישה ואישה לאיש, זו שאיפה לשלמות. כי כל אדם מרגיש בתוככי עצמו שהוא חצי נשמה. האיש מרגיש, אני חצי נשמה. חצי רוצה להיות שלם. מי ישלים אותי? היא. כי כל אדם צריך את מה שחסר לו, ויש לה מה שאין לו, יש לו מה שאין לה. אז השאיפה לשלמות היא שאיפה לזוגיות. רק היצר נכנס לעניין הזה ומנסה להרוס לאדם את החיים, למשל שלא ישמור נגיעה לפני החתונה, בלי קשר לנטיות הפוכות. אני מדבר אפילו מצב טבעי. יש יצר כזה שמפיל את האדם בשמירת נגיעה ולא מראה לו כמה הוא מזיק לעצמו בקטע של הזוגיות. יש כאלה חושבים שהתורה היא נגד זוגיות, היא חונגת זוגיות, הפוך. התורה היא בעד יותר מכל הבני אדם בעולם, התורה היא בעד חיבור וקשר בין איש לאישה. רק התורה רוצה שתעשה את זה הכי טוב, הכי מושלם, הכי נפלא, שהכי תהנה בעולם הזה ובעולם הבא. כמו טהרת המשפחה, שמירת נגיעה, דברים ידועים שם בהרצאה שהזכרתי קודם, זיווג, גורל, לא בחירה, הסברנו את ההיבטים השונים, איך האדם מרוויח בעולם הזה מהקטע הזוגי אם הוא הולך עם התורה. עד כאן זה מבחינת המבנה הבסיסי של איש שואף לאישה ואישה שואפת לאיש כדי להגיע לשלמות. אבל פעמים שנולד זכר עם, נקרא לזה, כישורים נשיים, הוא גבר לכל דבר, אבל הוא מקבל גם מעלות נשיות. חשוב להדגיש, זה לא חיסרון, אלא גם מעלות נשיות. יש אישה באה לעולם, יש לה גוף של אישה, יש לה תכונות של אישה, אבל היא מקבלת גם מעלות גבריות. האריז"ל אפילו מדבר על מצבים שאיש מתגלגל באישה ואישה מתגלגלת באיש. זה נדיר, אבל זה לא בהכרח קשור לעניין. לא כל מי שיש לו נטייה, זה אומר שמדובר בגלגול קודם. זה מקרים נדירים, כי בדרך כלל לא קורה דבר כזה שאיש יתגלגל באישה ואישה באיש. אבל יש מצבים כאלה, מקרים נדירים. בכל מקרה, עצם העובדה שמדובר כאן כעת בגבר, זה אומר שהוא גבר לכל דבר. יש כאן אישה, היא אישה לכל דבר. זה שהם קיבלו גם כישורים של הצד השני, זה לא גורע בגבריות או בנשיות של כל אחד מהם. מה הכוונה מעלות של הצד השני? הסברתי לו, למשל, לאותו בחור שהוא מרגיש, הוא אומר, אני בתוכי מרגיש אישה, אני מרגיש... אמרתי לו, אתה צריך להבין. במה זה מתבטא שאתה מרגיש אישה? החברים שלך, למשל, משחקים בספורט כוחני, אתה סולד מזה. חברים רבים, אתה מעדיף ליישב סכסוכים בדרכי שלום. אלה תכונות נשיות. אישה לא אוהבת ספורט כוחני. אישה לא אוהבת את המריבות הגבריות שיש. היא הולכת יותר בסגנון של הידברות. אני אומר את זה על גברים, צריך להעתיק את זה אותו דבר גם לאישה כשזה הפוך. כן? רק איתו דיברתי עליו, אז תדע שאתה גבר לכל דבר. רק קיבלת מעלות שיש לנשים. מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך? הוא רוצה שאתה תתחתן עם החצי המקורי שלך, שזו אישה, ותשתמש בכישורים הנשיים שקיבלת רק לטובה. כי אתה תוכל למשל לנהל פרויקטים ולגרום להידברות בין אנשים, שיש מחלוקות, לפעמים בעסק, אתה מנהל מפעל לייצור ארונות. לפעמים יש ריב בין פועלים, בין... אבל אתה עם הכישורים שלך, עם הסגנון שלך, שבעצם זה סגנון נשי, אתה יכול להרגיש שאתה תוכל לפתור בעיות מצוינות, הרבה יותר טוב מאחרים, מכאלה כוחניים שבאים עם הסגנון היותר מדי גברי. אלא מה? בגלל שיש לך את המעלות הנשיות, במקום שתרגיש גבר לכל דבר, ופה אני מגיע לנקודה המרכזית, למה יש נטייה הפוכה? במקום שאתה תרגיש גבר לכל דבר, כי אתה גבר, אתה מרגיש שחסר לך בגבריות. ואז גבר רגיל מרגיש שהוא גבר, ומי ישלים את מה שחסר לו? אישה. זה שמרגיש שחסר לו בגבריות בגלל המעלות שהוא קיבל, של תכונות נשיות, הוא חושב שמה חסר לו? גבריות. אז הוא מחפש גבר, כי הוא ישלים אותו. אז הוא מתחיל להעריץ את הגוף הגברי ואת הדמות הגברית, ומתחיל להסתכל בהערצה כשהוא רואה. אבל מאיפה זה בא? זה בא מתוך כך שהוא חושב שהוא לא מספיק גברי. אבל ברגע שתבין שאתה גבר לכל דבר, אלא מה? יש לך גם מעלות של תכונות נשיות שקיבלת, שאתה יכול להשתמש בהן לטובה, שזה בא לידי ביטוי בהמון תחומים. אז אתה צריך לחפש אישה, פה צריך להדגיש, האישה שהוא אמור לחפש, המבחר אצלו קטן יותר מגברים אחרים. לא כל אישה מתאימה לו.
הוא צריך לחפש אישה מאוד מאוד עדינה. אישה שהוא ירגיש גברי לידה. אם הוא יתחתן עם אישה סטנדרטית, הוא עלול עוד להרגיש שהיא הגבר. אבל אם הוא יתחתן עם אישה מאוד מאוד עדינה, הוא ירגיש מספיק גברי לידה. זאת אומרת, אם אדם שיש לו את הנטייה הזו, המבחר של הבנות מצטמצם. אבל בהחלט שהוא יכול להתחתן, אני לא מדבר על מצבים מאוד מאוד נדירים של כאלה שהם סולדים מאישה ונגאלים ממנה. במחקרים טוענים שיש 5 דרגות, יש מחקרים בעניין הזה, טוענים שיש 5 דרגות. כל אלה שדיברו איתי עד היום, ואני כבר לא יכול לספור את כל אלה שבאו להתייעץ על זה שיש להם נטייה כזו, כל אלה, אפילו אחד לא אמר לי שהוא סולד מאישה. יש לו העדפה, אבל הוא לא סולד מאישה, יכול לחיות גם עם אישה. ואם כך, אז אני אומר לו, אז המצב שלך מצוין. עוד לא פגשתי אפילו אחד שאמר לי שהוא מרגיש גועל, סלידה, לא יכול להתקרב. זה... במחקרים ראיתי שהם כותבים שיש מקרים כאלה. אני לא פגשתי עד היום מכל אלה שבאו להתייעץ. אבל על כל פנים, אדם צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא ברא אותו בצורה טובה, נכונה לטובתו, יוכל להקים זוגיות טובה, להביא ילדים לעולם, רק הוא מחויב תמיד להעניק לאישה את כל מה שהיא זקוקה. היא לא צריכה לסבול מזה שיש לו קצת נטיות מסוג אחר. צריך לדעת, התורה אסרה לעשות מעשה. זה שיש לאדם דחף, זה לא אבון. אם ככה הוא נולד, מהו השם? יש לו דחף. הוא לא עובר עבירה בזה. התורה אסרה עליו לעשות את האבון שכתוב בתורה, שזה אסור לעשות. אבל זה כמו שאדם יש לו נטייה לכעס. אז יש לו נטייה לכעס. אסור לו לכעוס, אבל זה שיש לו נטייה לכעס, זה לא אבון. יש אדם שיש לו נטייה לנשים. יש כאלה גם כן, מטורפים, משוגעים בעניין הזה של תאוות הנשים. אז מה זה אומר? הוא יכול להגיד, שמע, אני משוגע בעניין הזה, אז מותר לי הכל. רוצה לעבור את כל העבירות, ככה נולדתי. אתה יש לך את הניסיון של נשים, אתה יש לך ניסיון של גברים, תודה לאלוקים שאתה פטור מהניסיונות שיש לה הוא, שהוא משוגע עם כל הטירוף בכל הנושא של נשים, אתה פטור מכל זה. אתה יותר רגוע, יותר מוצלח, אז כל אחד יש לו את המעלות, החסרונות, תתמודד עם זה, ותקים בית נאמן בישראל.